שוב שלום, היום אני רוצה לדבר על תקיעות נייר. נדבר על תקיעות נייר במכונת ריקו מסדרה 2 או 3. מאוד מאוד חשוב במקרה של תקיעת נייר לא לפתוח את הסגירה, דבר אשר יכול לקרוע את הנייר באמצע והנייר יכול להתפזר לנו בכל המכונה ולעשות צרות. מאוד מאוד חשוב להסתכל על הצג. בדרך כלל יש לנו את אזורי התקיעה. בדרך כלל הנייר נתקע בדופן הימינית, כלומר יש לנו פה לחצן, פותחים את הדופן הימינית, יש לנו פה את התריס של התנור שגם בו יכול להיות איזה נייר, ויש לנו פה את הגלגלת שכרגע בא נתקע הנייר ואנחנו פשוט מושכים אותו. במידה והנייר לא נמצא כאן, אז יש לנו פה את יחידת הדופלקס, אזור Z זה נקרא, מרימים והנייר יכול להיות גם פה. במידה והנייר נתקע מהמגירה התחתונה, יש לנו עוד פה דלת שמראה על יציאת נייר, במידה והנייר תקוע שם. עכשיו אנחנו נעבור לפידר. הפידר זה בעצם מה שמזין את הניירת באופן אוטומטי למכונה לעדשת הצילום. דבר ראשון, במידה ודף לא נכנס, לא עובר ונתקע, אנחנו מרימים את המגש הזה, מסתכלים למטה האם יש איזשהו חפץ זר, במידה וכיסינו את החלק הזה, מרימים את הדלת העליונה, מסתכלים האם הנייר לא יושב לנו פה מתחת לגומיות, במידה וגם פה אין לנו, אז מרימים ובודקים האם הנייר הוא בחלק הזה. יש לנו פה מין סימון כחול כזה, זה מתרומם למעלה, ואנחנו רואים האם גם הנייר קיים פה. תודה רבה וכל טוב.